Okay. ‫בפרשת ראה אנחנו קוראים ‫על, ה... על כמה חשוב uh, המצווה של צדקה, ‫ושצריכים לתת צדקה uh, בלב שלם. Uh, ‫זה לא uh, כתוב פה, נתון תיתן לו, לא, ‫ולא ירע לבבך ותתרא לא. לו. ‫אז זה לא רק חשוב לתת, ‫אבל יש הדגש בתורה ‫איך צריכים לתת. ‫זה משהו מאוד מיוחד. ואחר כך התורה מדברת על הצורך לתת ההובאות, והתורה מנמקת, וכתוב פה, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. תמות יהיה אנשים אביונים בארץ. ואפילו רש"י מביא, אפילו לימות המשיח יהיו אנשים עניים. וזה ממש פלא שבימות המשיח ימשיך מצב כזה קשה, שיהיו עניים. ‫אז רש"י שם מסביר שיש הבדל ‫אם עושים רצונו של מקום ‫או אין עושים רצונו של מקום, ‫הרמב״ם אומר, הוא רק אומר, ‫כי לא יחדן אביון מקרב ארץ, ‫ככה יהיה המצב. ‫והרב שלי, רבי דוביץ, פעם היה הסביר ‫שההבדל הוא שעכשיו יש עוני ‫ויש אביונים שממש מבחינת אבסולוטית ‫אין להם. ‫אבל, אבל ללמוד את המשיח... העניות תהיה באופן יחסי. זאת אומרת, העני יהיה לו, נגיד, מכונית פאר אחת, והאדם שהוא עשיר יהיה לו חמש מכוניות כאלה. אז לא כמו שהיום, אין לאנשים מכוניות, יש אנשים שאין להם, אבל שם זה יהיה עכשיו, באופן יחסי הוא יהיה אביון. מה שמעניין שהרמב״ם מביא את הפסוק הזה בהקשר אחר, בהלכות תשובה וזה ההסבר ששמעתי פעם מהרבי לבצעך, צדיק לברכה כי הרמב״ם שמה דן בשאלה הידועה על בחירה חופשית והרמב״ם שואל למה המצרי לא יכול לבוא ולטעון לעולם הבא שהוא לא מגיע לו עונש או משהו עינה את בני ישראל בגלל שככה היה כתוב שעם ש... ישראל יהיו מעונים או במקום שלא להם במשך ארבע מאות שנה אחד מן הדברים שהרמב״ם מביא, הוא מביא את הפסוק הזה. ما, מה זה קשור שני הפסוקים האלה? אז, אז התירוץ הוא כך, ‫וככה תסתכלו ברמב״ם, ‫מאוכל תשובה, ככה, ככה זה מופיע. ‫הרמב״ם רוצה להגיד ש, שלא היה גזירה על מצרי מסוים שהוא צריך לבצע את העינוי על עם ישראל. באופן כללי יש ציווי כזה ולכן השם יגיד לה, למצרי בסדר אתה היה באופן כללי ציווי כזה אבל אתה לא היית צריך להיות האחד שהתנדב לעשות את זה אה איך אבל אם, אם כולם יהיו כמוני המצרי יכול לטעון אז איך זה יתבצע בסדר אז זה לא זה לא חשבונך איך זה יתבצע ועל זה הרמב״ם מביא את הפסוק הזה ‫כי בפסוק כזה כתוב ‫שתמיד יהיו עניים בעולם. ‫אבל האם מישהו, אותו מצרי, האם, ‫האם הוא יגיד, ‫הוא לא ילך עכשיו לעבוד, ‫למה? כי אם אני הולך לעבוד, ‫איך יתקיים הגזרה הזאת ‫של הקדוש ברוך הוא ‫שלא יהיו עניים, ‫שתמיד יהיו עניים? ‫אז הבן אדם הולך לעבוד, ‫והוא רוצה להיות עשיר, ‫והוא רוצה להתפרנס. ולגבי הגזירה, איך זה יסתדר, שיהיו עניים בעולם, אז זה, הוא לא עושה חשבון, הוא משאיר את זה לקדוש ברוך הוא. אותו דבר, מבחינת מוסרית, השם יגיד למצרי, כמו שלגבי החיים הכלכליים שלך, לא עשית חשבון, כן? לא עשית חשבון איך הגזירה שלי יתקיים. אתה, אתה הלכת לעבוד למרות הגזירה שלי יהיו עניים. אז אותו דבר לגבי העולם המוסרי שלך, היית צריך לא לענות את היהודים ולהשאיר את החשבון איך יתקיים העינוי לגבי יהודים, כן, להשאיר את זה כלפי הקדוש ברוך הוא כמו שהשארת את זה העניין הכלכלי גם כן בידי של הקדוש ברוך הוא. וזה, כי לא יחדה לביון מקרב הארץ, זה שבא בהקשר של צדקה. ‫זה לא רק בהקשר של צדקה. ‫אפשר להרחיב את זה, מה שהרמב״ם אומר, פה יש עניין של בחירה חופשית, לתקן את העולם. ותמיד יהיו אנשים שנצטרך ש... לתקן. ואיי, ככה זה תמיד יהיה. זה דברים שזה לא חשבונות שלנו, אלא אנחנו צריכים לעשות. ‫כן, כל מה שאנחנו יכולים, כדי שלא יהיה מצב כזה, שלא, יחדל, שלא יהיה, שיה, לא יהיה באמת אביון ‫מקרב הארץ.